תסתכלי. אומייגאד, עוד מכונת גיוזה. וזה פתוח? 24 שעות. 24 שעות. הגיוני? רק מקווה שיש מספיק גיוזה. אז מה, את רוצה לעשות עוד סרטון? ייי, עוד סרטון. זה מגיע 12. אוקיי. זה 15. אוקיי, אוקיי. אז את חושבת שאחד מזה ואחד מזה מספיק? כן, בטח. מה עם הפטרוזיליות? מה זה הקטע? לא יודע. טוב, נתרגם. משלמים 1,000 ין, כי לא מקבל 10,000 ין. לא, לא מקבל. לא. עכשיו לוחצים? לא, עכשיו מההתחלה. מההתחלה, תלחץ. זה? 3. עוברים. אוקיי, ו? אמרנו 9. 9. שזה יותר. כן. אדיר. מה זה? אוקיי, הכל טוב, יש לנו את הדברים האחרונים. קאו. הנה העודף. ו... ייי! באה עם הרזח שקופה. לא הזמנת עוד משהו? הוא מחשב. הנה עוד אחד, שומיי! יש לי שקית בתיק. אדיר, אדיר, אדיר. מגניב. לא צריך סופר, צריך מכונה. חזרנו הביתה ונכין שומיי וגיוזה. אז ביפן יש המון מכונות שתייה וגם יש מכונות אוכל. זה כזה מגניב. הפעם יש קפואים שאפשר להכין בבית. אבל זה רק בזמן האחרון. לפחות בנאוגויה. זה קפוא מאוד, אבל זה יאפשר עוד מעט. יש לנו חרדל, רוטב וכזה. הבאתי עוד רוטב. גיוזה. גיוזות. ושומאי. וואח! טיפונת. מעניין איך זה יצא, כי זה כפו כפו זה. כן, כן. אוווי. אוווי. אוווי גודנס, איזה... אוווי. זה ניסיונות בגיוזות מכונת אוכל. נראה לי שה... מה זה? הברנר שלנו. הגזייה? כן. היא צריכה שדרוג. רוצים לקנות לנו? וואו, ראיתם את זה? לא, לא ראינו, אני עסוקה. מיי גאד. אוקיי, עכשיו שמים מים. עכשיו מים, כן. טוב, זה נראה לי התבשל תוך 7 דקות. משהו כזה. כי זה קפוא. ביג דן, אתה יכול לצחוק עלינו אם אתה רוצה, ו... להגיד לכולם איפה, את כל הטעויות שלנו. איפה. אנחנו לא נכעס. אוקיי, פוף, זה מלחיץ משום מה. זה היה כיף, הרפתקאות. בוא ננקה את הבלגן. בלגן, ביי ביי. זה מוכן. בוא נראה את התחתית. נו. זה נראה יפה. זה נראה רותח, את בסדר? את בסדר? מה עשית? נגעתי במחבת. זה לא עושים, כולם. נוגעים במוחבת עם צ'ופסטיקים. טוב, קשה להוציא, חלק מהם נדבקו אחד לשני. הכל נדבק. הכל נדבק. שומאי. זה נראה טוב אבל. כן, הם נראים קריספים. זה שרוף טיפונת, אבל נראה טוב. טעים, איזה שרוף טיפונת. הנה, הוצאתי אותו סוף סוף. בואו ניקח, הבאתי ספאצ'ולה, וכנראה לא צריך. אז אני אעיף אותה, שנייה. תראה, תיזהרי שדו ישרוף לך את הפה. זה בטח רותח. בטח רותח. גם לא שכחנו רוטב. נייס. נראה טעים, בצל. לא נראה טעים, זה טעים. וגם נראה טעים. כן, כן. אם זה נראה טעים, תגיבו בתגובות. היה תגובה מצחיקה שהצחיקה אותי. שמישהי כותבת, אתם כל הזמן אומרים, זה הדבר הכי טעים שאכלתם במסעדה. של הדמפלינגס שעשינו. אז אני לא יודעת, אתם אוכלים כל פעם מסעדה יותר טעימה ויותר טעימה, או ש... לא יודעת מה היא כתבה, אבל זה פשוט הצחיק אותי. אני חושב שאחרי רמה של טעים, זה כבר נחשב הכי טעים. כן, יש את הגיוזה רמה של סופרים. טעים, טעים. אחרי זה אתה הולך למסעדה, כאילו כמו גיוזה והדמפלינגס, דימסם, הצבעונית, הריינבו. היה טעים מאוד. פתאום הולכים למסעדה טובה ממש של דימסמים וגיוזות וטימאקי, וזה פשוט
היה מטורף. זה כאילו, כל פעם עולים דרגה כזה. אתה קולט אלי, אני צריך להחזיק מצלמה במשך שהיא מדברת, ואני לא יכול לאכול. קולט את זה לי. הנה, היא לקחה ביס, ואני פשוט מחזיק מצלמה. או, ממש טוב. אני לוקחת עכשיו ביס גדול. נהיה. אוקיי, אז מה יותר טעים לך? זה או קוצ'ין? תשמעו, זה טעים. זה מאוד טעים. אבל כשטעמתי את קוצ'ין פעם ראשונה, שזה אומר רמת עוף ממש איכותית טובה, זה כאילו הווגיו של העוף, ברור שקוצ'ין יותר טעים. אבל זה לא מגיל, זה לא מגיל, זה טעים מאוד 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 מאוד. אז שמעתם מאירה שזה מגיל מאוד. לא, לא. מאוד, מאוד, מאוד. לא, לא. תשמעו, לא משנה מה תשימו לי בצק ובשר ביחד, לא משנה איזה עדה, איך זה יהיה טעים. נכון? בכל עדה יש את המאכל שלו עם בצק ובשר בפנים או משהו כזה. אתה קולט אלי. אני עדיין לא אכלתי והיא פשוט מדברת למצלמה ואני מחזיק אותה. או, זה נראה טוב. זה עם אבי. זה נראה טעים. בוא תשב, בוא תאכל. בוא תשב, בוא תאכל. בוא נתחיל עם גיוזה. אני אעזור. היא לקחה לי גיוזה! לא, לא. אתם מהעדים. עדים. אתם מהעדים. הוא לידון. אני מנסה את הרוטב של גיוזה שלך. לקחה לי גיוזה וגם רוטב. יש, יש, דעת שיש אנשים בתגובות שצופים שלוקחים אותי רציני, ברצינות? אמרתי לך, תשאר. הם רוצים אותי, לוקחים אותי ברצינות שאני אומר לך, אל תקחי לי את האוכל, מה את זה, לוקחים אותי... ו... הם ילדים. אין תחרות. אין תחרות. אוקיי? קוצ'ין מכסח את זה. אין תחרות. קיצור... מה זה? מה זה אומר? נכון, קוצ'ין... מה זה? זה גיוזה, מה זה אומר? לא, לא, זה... הבדל שזה ממולה יותר בבשר. זה טעים. אין על קוצ'ין. אבל פעם אחרונה שאכלנו גיוזה זה היה קוצ'ין. ונשאר... לא, אין תחרות! אין! אני רוצה לטעום עם הרוטב הזה. עם הרוטב הנכון. כן. זה יותר מתאים. כן, הוא... אתה יכול, כך, לא משנה. יש אליי בתגובה, זה לא יפה, יכול מדבר איתך. אתם צופים עד הסוף? באמת? צופים? אני נותן לה מה שהיא רוצה. חוץ מלא נותן כלום. מתלוננים על זה שאני לוקחת ממך אוכל. לא, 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 לא. יש תלונות ש... רון לא נותן לאירה, הוא כל הזמן מתלונן שאת לוקחת ממני. אולי הם גם צוחקים. נערות אבל זה יותר טעים. טוב, זה 100 ים. שזה דולר, מי שלא יודע, דולר קצת. בואו נעשה את השומאי. שומאי זה אדיר. אם אתם מכינים אותו נכון. וואלה, אני זוכר היה איזה... אני זוכר איזה יום אחד, את קנית שומה לפני כמה שנים. הכנת אותו, לא יודע איך הכנת אותו. טעמתי, רציתי לזרוק אותו מהפה. מה את יודע, מה עשית? היא אמרה לי. לקחתי נעל רקובה ישן. די, נו, די, הם ידחו אותך ברצינות שאני מושלת אוכל לטועים. בבאתי את השומאי בתוך הנעל, כי אפשר לסגור אותו חזק עם השומאי. כמו השף הזה, שם אוכל בנעל והביא את זה ל... כן, הוא גאון. ראש ממשלה, זה... כן, השף שובר. חסם אותך באינסטגרם, השף. אני לא יודעת אם הוא חסם, אולי זה... לא, הוא חסם אותך. אולי. תעס עלייך וחסם אותך. כתבתי לו, מה את מכינה? אז השף הישראלי הזה שהכין ארוחה כשראש ממשלת יפן ביקרה בישראל... Rest in peace. כן. שהוא הכין אוכל בתוך נעל, הוא אולי קינוח, לא משנה מה, והנעל עמדה על צלחת שנראית כמו טאטאמי. טאטאמי. וביפן זו הדרך היחידה להיכנס לבית יפני עם נעליים, אם אתם לא יודעים, לא נכנסים לבית יפני עם נעליים, זה כשיש לוויה. אז הוא כאילו, אני לא הבנה. ועוד הוא מתלהב מזה, אני יודע להשתמש במרכיבים יפניים, והבאתי לו, איזה שף ישראלי אתה? תביא מרכיבים ישראלים, תביא, אני לא אומרת תכין שווארמה לראש ממשלת יפן ול... אני חושב שהוא היה נהנה מאוד משווארמה. אולי, אולי, אולי שווארמה איכותית. איזה כבשה כזאת עם תבלינים ישראלים. אם אני הייתי ראש ממשלה, נגיד בא ליפן,
ולא נותנים לי לנסות טאקויאקי, יאקי סובה ואוקונומיאקי, היה נכעס. לא, לא, תשמע, יש, מביאים אוכל מסורתי, איזה 10 מנות, ואיזה סשימי, ויש מה להביא להם, משהו מכובד, אבל אני כאילו, אני לא מבינה מי החליט שהוא השף. יש לי סיפור. אז בקיצור, כתבתי לו, כאילו, איך אתה באינסטגרם, והוא חסם אותי. חסם אותיו. זהו, הוא חש את עצמו. מה אתה חוסם? אתה כזה עדין? לא, הוא של גיאה. אז יש לי סיפור. חבר שלי אשכרה ראה את זה. מהשכנים שלו יש ילד. הוא שרד, הילד. ילד קטן, אולי בגיל 5. לא יודע, חטף איזה מכה אלרגית. הפסיק לנשום. קראו לאמבולנס, אוקיי? קראו, זה... ואתם מבינים, בן אדם מפסיק לנשום? כמה זמן יש? אין הרבה. אין הרבה, נכון? אמבולנסים ביפן קודם כל נוהגים ממש לאט. כי לא לגרום לתאונות. תבין אמבולנס! הוא צריך לנשום! בשיא המהירות הגיע. לא ביפן. לאט, לאט. לא רק זה, הנהגים ביפן, בעיקרון נהוג, כשאתם שומעים אמבולנס או משטרה, צריכים ללכת לצדדים. הם לא זזים. יפנים לא זזים. לא יודעת מה יש להם. אני רואה אותם זזים. אני רואה בזמן לא רואה אותם. אז בקיצור הם איטיים בקטע הזה. נו? טוב, האמבולנס סוף כל סוף הגיע. זהו, לרוץ, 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 כן? ככה אתם מצפים, לרוץ, לרוץ, לרוץ. מגיעים לדלת, הדלת פתוח. מה הם עושים? מה הם עושים? תנחשו. מורדים נעליים. הפסיקו להוריד נעליים. הילד לא נושם. עצרו, עצרו בשביל להוריד נעליים. הילד לא נושם. עצרו. נעליים. אגן כאן יפה ככה, נכוון אותו, ככה. אני חושבת שהם צריכים ללבוש קרוקס או משהו כזה ולהיכנס עם נעליים. הילד שרד. אוקיי? אבל למה אני מספר את זה? עד כמה זה חשוב לא לעלות על טאטאמי עם נעליים. או להיכנס לבית עם נעליים. ביפן עם נעליים זה חוסר כבוד, זה מלוכלך, זה מגעיל. טוב, זה לפני כמה שנים. השף 100% לא למד מזה כי יש לו אגו, אבל בסדר, גם יש לי אגו. אני חושב שאני יודע יותר ממך, התרבות יפנית ממך. אבל זה דווקא נכון. תשמע, שף, ראש השנה שמח, חג שמח, כן? שיהיה לך טוב, וגם לכם, חג שמח. חג שמח, שנה טובה, הכל בצחוק. מותר להסתלבט אחד על השני, כאילו אני לא עשיתי טעויות בחיים שלי, לא? טוב, זה מכן טעים, מקוצ'ים. תקני עוד קוצ'ין. אין עוד קוצ'ין. נמצא עוד. הקוצ'ין יקר. אני חושב שזה יתום מחיר. לא, זה יותר זול. טיפה. שווה. אתם תגידו לנו, לכו תראו את הסרטון ההוא, וזה על המכונה רשום כמה זה לא היה. קוצ'ין זה שווה אבל. מותק, קוצ'ין זה שווה. אבל זה גם טעים. תשמעו אתם. טעים, אבל אני מרגיש... בחוץ רואים מכונה, תיקחו. כי זה יותר טעים מאוכל קומביני. אוקיי. מגזו של קומביני. זה כן, הרבה יותר. אבל השומן של הקוצ'ין. יש משהו של שומן של אוף, זה מריח יותר טוב, נגיד מהמבורגר או משהו אחר. לא יודעת, לא יודעת, זה מטריף. אוקיי. אוף, זה טעים. לכו תאכלו אוף. אם הגעתם עד לפה, תשאירו לייק, שיתוף, תגיבו. וכמובן... חבר מועדון לעזור לנו, כן? כן, תצרפו לחבר מועדון לעזור לנו כמה שאתם יכולים. ונתראה בסרטון הבא ותראו את הסרטון הקודם. ואם הגעתם עד לכאן, עד לכאן, יש לי עדכון כלפי משלוחים. ניסיתי לשלוח מסמכים חשובים לישראל. שילמנו על המשלוח הכי מהיר והכי בטוח. היה הכי יקר. זה לקח לו, קודם כל התעכב. איזה שבוע. 3 שבועות ביפן. ואנחנו עדיין לא יודעים אם זה בכלל הגיע. לא, זה תקוע בישראל ולא זז. זה עלה טונה של כסף. מסמכים חשובים מאוד. זה לא כאילו מתנה למישהו. זה הולך בדרך ממשלתי חשוב. נורא מצטערים. צריכים לחכות. אנחנו צריכים לעשות בירורים וזה.